וכולנו מכירים את כולנו הזמרים מכירים את החוברת המיתולוגית י"ח קוראנים, בתרגומים הנפלאים של א' אחי, גם הוא מיתולוגי. אני לא בטוח שדוד בזמנו הבין את המילים, הוי מקלו ומדלו מה אסקרוצי חומר, או עד אנה תחריש אלי תרום ידך על תוללי. זיווה, הוא הבין את זה? זיווה זה בהונגרית. מדוע זה יאבד צדיק חיליך, עושה תרחק אלוה מכל רוח סועה לי מנוס בצר. אנחנו נשאיר עכשיו שיר שהוא לקוח, אחד העיבודים שלו מתוך כמה פעמים שהוא מופיע במטלוס פסיון, לפנות למי לשקוע. נשאיר כולנו פעם אחת עם המילים, ופעם השנייה אנחנו מזמינים אתכם לשיר איתנו בלולולו, כמו שנורא אהבנו לשיר, כי זה נורא יפה. לא לפני שאני אציג לפניכם את צמרות הסופרן שרה לוי ויסמין, באלט הדס וצילי, בטנור בנצי ועודד, ובבסים רפי ואנוכי ובפסנתר אורה. תקשיבו רגע לסופרן, אני אתחיל אתכם במשפט אחד. זה הסופרן, המגינה הגבוהה. האלטר, מי שתרצה להצטרף להדס וצילי? לפנות יומי לשקוע, אל תפני דיה. והטנורים שרים? לפנות יומי לשקוע, אל תפני והבאסים שיצאו לצרף אלינו ישירו לפנות יומי לשקוע. זה הגרסה. שרים ביחד. אוקיי?